לכבוד המבצעים המטורפים של האלכוהול בשופרסל אונליין, אווה ואני רוצים ללמד אתכם על קוקטייל מדליק. קל! עוצרת, שמה לימון, מפעילה. עוצרת, שמה ננה. מי לא יודע, זה קל. קל, שיהיה לכם לבריאות. 3, 2, 1 מבצעי אלכוהול לשנה האזרחית החדשה בשופרסל אונליין. לדוגמה, וויסקי ג'וני ווקר בלק לייבל 700 מיליליטר רק ב-99 שקלים ו-90. וודקה גרייגוס 700 מיליליטר רק ב-99 שקלים ו-90. וודקה פינלנדיה 700 מיליליטר רק ב-49 שקלים ו-90. שופרסל אונליין, אתר הקניות של ישראל.